אז ככה, רציתי לאחל לכולם חג שמח, חול המועד, בטוח שאתם אוכלים עם המשפחות לא מעט אוכל. אז היום האימון, אנחנו חוזרים שוב פעם לאימונים שהם בדופק גבוה, הזמנים, זה נקרא אימון של טבאטה. אנחנו עובדים על 45 שניות, 15 שניות מנוחה, זה מתקדמים. מתחילים יעבדו על 20 שניות עבודה, 10 שניות מנוחה או 15 שניות מנוחה. חשוב באמת לעבוד לפי הקצב שלך, שוב פעם אני מזכיר את זה בכל אימון, ולפי הרמות קושי שאת מסוגלת. יש לנו סך הכל 7 תרגילים, תרגיל אחד שהוא כפול 2, אני אדגים את התרגילים, ואחרי זה אתם תבצעו אותם לפי הסדר שלכם, לפי מה שראיתם, ושיהיה המון בהצלחה. אז תרגיל ראשון שלנו זה פוש-אפ שנקרא פליו פוש-אפס. אז אני מדגים את התרגיל, זה פתיחה וסגירה של ידיים. אוקיי? מפה זה פיסוק רחב, פוש-אפ. זה פתיחה וסגירה של הידיים. כמובן שזה מתקדם מדי כי זה באוויר. את אותו תרגיל אפשר לבצע גם על הברכיים. על הברכיים התרגיל נראה ככה. ובמידה ויש כאבי שורש כף יד או כאבי גב, אז לא לעשות את זה, לעשות פשוט פוש-אפ רגיל. או על הברכיים ולעלות. זה יספיק לנו, אוקיי? התרגיל הבא שלנו זה תרגיל בטן, זה 2 תרגילים בתרגיל אחד. זה 1 אופניים, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. אוקיי, זה גם לגעת ברגליים וגם בייסיקל, אופניים. עכשיו אם זה קשה מדי, רגליים על הרצפה, פשוט עושים את זה. 1, 2, 3, 4. וגם אם פה כואב הגב, אז רק 2, 3, 4, או אוקיי, זה תרגיל שעובד על הבטן. לפי הרמת קושי שאת מסוגלת לעשות, לשמור על הגב ולא לעבוד מעבר לזה. התרגיל הבא שלנו גם עובד על הבטן, זה נקרא סייד פלנק. הוא באוויר, ומתרוממים עם האמה, יד תומכת, באוויר. הורדה ועלייה של האגן. אם יש לחץ בגב, במקום זה מכופפים ברכיים, ומתרוממים למעלה. כן, לעבוד לאט. לאט, באוויר. אם זה קשה, אפשר להישאר רק סטטי. בדרך כלל בתרגיל הזה כואב בכתף, אז אם יש לחץ יותר מדי, לשחרר טיפה את היד ולהמשיך הלאה. ולא לשכוח צד שני, זה 2 צדדים, צד אחד, צד שני. בגלל זה 7 תרגיל. התרגיל הבא זה ספיידר. גם עומד על הצדדים. נראה ככה. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. עובד על הצדדים. גם פה זה רמה מתקדמת, רמה אחת מתחת, זה רק עם הבדל אחד בפנים. 1, 2. ורמה אחת מתחת, זה על העמוד. או רק סטטי פלנק. אוקיי, אז לעבוד ממש לאט בקצב שלך. והתרגיל הבא שלנו זה חבל. אם אין חבל, אני עכשיו לא אשתמש בחבל, ג'אמפינג ג'קס, או חבל בלי חבל, במשך 45 שניות, רצוף, רצוף, רצוף. והתרגיל הבא והאחרון שלנו זה קאטלבלס ענפה. אם אין קאטלבלס, להשתמש במשקל. מה שחשוב זה העבודה עם המשקולת ישבן אחורה של עבודת ישבן. אוקיי? גם עם משקולת, מחזיקים אותה ישר, הידיים משוחררות, עבודה עם פה.
אם כואב הגב או אין משקל, רק סקווטים, וזה מספיק. אז אני אגיד עכשיו את כל התרגילים ברצף ברמה הכי קשה. את תבחרי לעצמך מה שמתאים לך לפי הקצב, ובהצלחה. אז תרגיל ראשון, לידי. אוקיי, 45 שניות. תרגיל הבא ישר. מפה אנחנו עוברים לתרגיל הבא, סייד פלנק, להחזיק את הבטן באוויר, לאט. בצד שני, הבא שלנו זה 1, 2. אוקיי? הבא אחריו חבל. אם יש חבל עם חבל, או בלי חבל, או ג'אמפינג ג'קס. והאחרון זה קאדר ברס, או משקולת לענפה. מעולה. זה האימון להיום. שיהיה המון בהצלחה. קצת אנרגיות, צאו קצת מהסרטים שאתם חיים, הכל טוב, אני לטובתכם, רוצה שתצליחו. יש קצת לחצים, חג, אין מה לעשות. אם יש שאלות, תפנו אליי בבקשה, גם בפרטי, ואם לא עניתי, מוזמנות לשלוח אליי הודעות בוואטסאפ. נכון שלפעמים לוקח קצת זמן, אבל אני חוזר לכולם, לא בהודעה רגילה, בהודעה בוואטסאפ. אז שיהיה המון בהצלחה,